זהו, מאפס אותך. אז זהו, זה הנושא של פרשת השבוע. אם יש למישהו איזו שאלה לפני שאנחנו ניגשים לנושא האחר שלנו. טוב, הנושא שלנו הוא עניין של פסיקה הלכתית בעולם מודרני. אז לשם כך בחרתי להביא בפניכם את המאמר של הרב אברהם שפירא, זכר צדיק לברכה, ראש ישיבת מרכז הרב, הרב הראשי לשעבר, בתחומים, כרך ג', ממש בכרכים הראשונים, שם הוא נשאל כמה שאלות. האם יש להתקין בדורנו תקנות רבנות? אז בואו אני אקדים קצת יותר ויאמר, הסוד של התורה וההלכה זה שמרנות עם חדשנות. התורה היא נצחית. אי אפשר לשנות, לא, אי אפשר להוסיף ואי אפשר לגרוע. אבל חכמים, לחכמים, מסורה, ההכרעה נתונה בידיהם היכולת לתקן תקנות. תקנות באו לתת מענה למציאות מחודשת, שאם אנחנו נלך על פי הדין, אנחנו לא ניתן להם מענה, לא ניתן להם מענה. לכן מתקנים תקנות. למשל, ככל שהמעמד של האישה הלך והתחזק בעולם, במובן של כבר לא בורה, היא לומדת כבר כוח טוב, היא עובדת ועוד, אז הרעיון של הירושה, שהבן יורש ולא הבת יורשת, הוא אמור להשתנות. למה? כי בימי קדם, אישה לא ידע לתפעל כלכלית, בית, ידע לחבס, ידע לאפות, הגבר הוא היה השר החוץ ועושה את כל הדברים. ועל כן, כל אישה מקבלת את הירושה על ידי בעלה, בעל יורש, האישה אחרי היורשים. כי הגברים, הם הובילו את העולם, את ההתפתחות שלו. ברגע שזה השתנה, אז בעצם הסיבה שהתורה קבעה, היא נתונה עכשיו לצורך משתנה. עכשיו תבוא ותאמר, מה זה צורך משתנה? אם התורה קבעה ירושה, ככה צריך לעשות. נכון? ככה אנחנו עושים, אבל מה שבאו התקנות וקבעו שאדם בחייו יכתוב שטר, זה נקרא שטר חצי זכר, או עוד שטרות, תקנות אחרות, שאדם בחייו מקנה לבנות חלק מנכסיו, כדי שהבנים לא ינשלו אותם. והיה עיקר, קראו לזה שטר חצי זכר, כי לפעמים נתנו רק חצי ממה שהחלק של הבנים. אבל הייתה תקנה כזאת. התקנה אומרת שגם אם לא חתמת על השטר הזה, אם זה מה שמקובל פה, כי חכמים תקנו כך, באותו מקום, אז ככה אנחנו נחלק את הירושה. אז זה אומר שיש ביד חכמים לתקן תקנות, לפי רוחב דעתם, ולהתאים אותם למציאות המודרנית. עכשיו תבוא ותשאל אותי, מה הגבול? האם אפשר לקרוא כל דבר? לשנות כל דבר? התשובה היא יראת שמיים. אנחנו מדברים על אנשים שנאמנים לריבונו של עולם, מחויבים לכל פרטי ההלכה, פעמים שיש על פי שיקול דעתם, הם מוצאים את הדרכים ההלכתיות לתקן תקנות ולעשות מעקפים. הלל תיקן פרוסבול, הוא עקר דבר מן התורה, שמיטת כספים. למה הוא עשה את זה? כי הוא ראה שנמנעו מלהלוות. אז היכולת הזאת מסורה לחכמים, רק הם צריכים שיקול דעת, וגם למצוא את הדרך איך התקנות האלה יעבדו ולא יסתרו דברי תורה.
הרי אסור ללוות בריבית. אז מצאו מעקף, יותר עסקה. אז תקנו את זה כי העולם הכלכלי עבר למסחר סביב הכסף. הכסף יש לו הרבה יותר משמעות מפעם. פעם זה החליפין, תן לי, אני אתן לך. בכלל לא היה משמעות לכסף. היום הכסף משחק תפקיד מאוד חשוב בכלכלה, מטבעות. אז לכן הגיעה תקנת חכמים לאפשר לאנשים להשתתף בעולם העסקי והלוואות, מתוך מחשבה שכמו שאני יכול להזכיר לך בית ואתה משלם לי עליו שכירות, אני יכול להזכיר לך כסף ואתה משלם לי עליו שכירות, אבל זה אסור באיסור ריבית. אז הוא אומר, לא, זה לא ריבית, זה לא הלוואה, זה שותפות, אנחנו שותפים בכסף, ואתה משלם לי את הרווחים שאתה מקבל. אז כל מיני פרצות שיש בהלכה שריבונו של עולם נתן אותם, לשימוש ולשיקול דעת חכמים בכל דור ודור. זה השמרנות מצד אחד, זאת התורה לא תהיה מוחלפת והיא נצחית, עם הכוח של התקנות. דעקה, שבדורות האחרונים, פחות ופחות משתמשים בתקנות. פעם, כל אזור היה לו את האוטונומיה שלו, והרב באותו מקום תיקן תקנות. היום, כשאנחנו מדברים על היקפים שלא היה פעם, של מיליוני אנשים, צריך סמכות מאוד רצינית לתתן תקנות. אבל כן, אנחנו לצערנו הרב, זה לא תפארתה של תורה, אבל יש מקום לתקן ולא מתקנים. בוא נקרא את דבריו של הרב שפירא. האם יש להתקין בדורנו תקנות רבנות? נושא התקנות, עניין הדין, עקרונית זו היא דרך לגיטימית לענות לצורכי השעה, וידועים הרבה תקנות שנתקנו במשך הדורות עד ימינו, אולם כל תקנה היא בגדר שינוי וחידוש, לכן עדיף קודם למצות את דרך הפרשנות. כל הבעיה מתעוררת במשך הדורות, מצאו גדולי הדור פתרונות, הנובעים ממקורות התלמוד והפוסקים. זאת אומרת, מעבר לתקנות, אנחנו תמיד יכולים למצוא כל מיני דעות, כל מיני דברים, ולתת להם עכשיו מקום אחר עם מה שהיה פעם. אז לא תיקנו תקנה, אבל מצאנו פרצה. אפילו נתן לך את הדוגמה הכי בוטה שיש, שזה הכוח הזה של דינה דמלכות הדינה. אומר לך, אתה מסופר, אתה רוצה לדעת איזה חוק אנחנו נקיים ואיזה חוק אנחנו לא נקיים? אתה רוצה לדעת למה שייך דינה דמלכות הדינה? אני אענה לך. כל חוק שאנחנו היינו מתקנים אותו, אם היה לנו סמכות, אם היה לנו סנהדרין, היינו מתקנים אותו, גם היום אנחנו נתקן אותו. וכל חוק שהוא אחד, שאנחנו אומרים, לא צריך אותו, יש לנו כבר תורה, זה התורה מכסה, אז הוא לא תקף מצד דינה דמלכות הדינה. אז מה יש פה? יש פה בעצם כוח הלכתי, שמזמן שאין לך תקנות, אתה אומר, מזה שבכנסת חקקו את החוק הזה, ואז אנחנו יכולים להכניס אותו דרך הדלת של דינה דמלכות הדינה, כי גם אנחנו היינו מחוקקים אותו. אז ריבונו של עולם דאג מפצות אותנו על על הבעיה הזאת שלנו סנדרין, מכל מיני כיוונים אחרים. אז זה לבושתנו, כי בסוף אתה נצרח לחוק, אתה לא יוזם בעצמך, אתה לא קובע את הדברים, אתה רץ אחריהם ואתה רק אומר, כן, זה ככה, זה אחרת. לכן, זה מה שהוא אומר פה, יש פה אפשרות שלתקן תקנות, אבל גם יש גם אפשרות של פרשנות. עם זאת נראה לי, כי יש להבחין, יש בעיות חדשות שצצו בדורנו לרגל הקמת המדינה, ואין לנו ניסיון היסטורי ולא ספרות הלכתית ישירה שדנה בכך. כאן יש מקום לתקנות הקהל, או אף לתקנות, להתקנת תקנות מטעם הרבנות. כן? ככל שהשאלה היא יותר נובעת משור, מכינוס של עם, של ציבור ענק, צריך להחליט איך להנהיג אותו, איך להוביל אותו. אז כאן יש יותר מקום לתקנה, ופחות עניין של הפרשנות, כי זה פחות נמצא. אתה לא תמצא משהו ישיר, אז אתה צריך להתפלפל פה ולהתעלות בדברים שהם לא אמיתיים, עדיף שתתקן תקנה. שאלה, האם מדובר על תקנות שמתחשבות בשינויים חברתיים? אומר הרב שפירא, במידה מסוימת על התקנות להתחשב בשינויים החברתיים, בעיקר כשהם מעידים על שינוי לרעה. רוסבול, למה הוא נתקן? כי נמנוע המילה להלוות. זאת אומרת, בעצם זה לבושתם של ישראל, זה לא מצב מתוקן, אבל
הלל בא ורואה את המציאות ומתקן תקנות. כשיש ירידה מוסרית, יש צורך בדיני עונשים שלא מן הדין. רבו הסכסוכים והקטטות, האמינו לעדות קרובים ונשים. כאמור, התורה דיברה על יהודים נורמליים, ואז אם הראה פעם גניבה, די היה בתשלום כפל. עם ירידת הדורות, התרחקנו מהנורמה של יהודי לפי התורה, אז גנב כזה דורש טיפול נוסף. כיום איננו יהודים נורמליים. משנה בקריטות מספרת על בבא בן בוטה שהקריב כל יום קורבן, כי לא יכול לסבול חשש חטא. כיום אנחנו לא מתרגשים, לא רק מחטא רגיל, אלא גם שפיכות דמים, ומי פילל שעוון שפיכות דמים יהיה אורח כה תדיר בחברתנו. אז הרב שפירא אומר במפורש, כשיש צורך חברתי, כשיש תופעות בתחום הפלילי, אי אפשר להשאיר את האנישה על פי התורה. גם אנחנו, אנשי תורה, אומרים את זה. הוא כרב ראשי אומר את זה. זה לא ירתיע את הגנב שהוא ישלם כפל, כי הוא יגנוב עוד יותר. הוא ישלם לך את הכפל אם הוא יתפס. צריך הרתעה. יש רוצחים, יש אנסים, אי אפשר להישאר בדין התורה של כנס כספי או מלכות, צריך להרתיע אותם. לכן נדרשות תקנות. אלא מה, לצערנו הרב, מדינת ישראל לא השכילה להבין שבאוצרות היהדות יש את היסודות של ענישה והרתעה נכונים. הלכו ולמדו את זה מהעמים, כולם, לא מתורת ישראל, אבל בתורת ישראל שקוע בפנים ההנחיות האלו, ואפשר להוציא מהם את זה ולתקן תקנות. אז כרגע, בלית ברירה, שוב, אנחנו נסמכים על הענישה שיש במדינת ישראל, כענישה לגיטימית, כממלאת חלל של התופעות הללו, אבל זה לא היה אמור להיות כך. הרב הרצוג בזמנו דיבר עם בן גוריון, ביקש ממנו, תן לנו את האחריות על המשפט. ואל דאגה, אנחנו ניתן מענה לכל התופעות החדשות. אז זה הכוונה של הרב שפירא, שכשיש ירידה מוסרית, יש צורך בדיני עונשים שלא מן הדין. זאת אומרת, התורה דיברה על מצב שכמו שקרה לזה יהודי, נורמלי. יהודי שכשכתוב בתורה משהו, זה מזיז לו משהו, הוא משתדל. אבל זה התקלקל, הלכנו והתרחקנו. גם יהודים ירא שמיים, לא מספיק שכתוב אסור להזיק. אם שואלים אותך, אני פטור, גם הבנזקים פטור, אז אין לו בעיה לעשות את זה. זה חוסר ירד שמיים, זה ירידת הדורות. בשטח הפלילי, במשך השנות הגלות, לא היה דבר מסור בידינו בדרך כלל. יש צורך לבאר את הרע. כבר אורנו חזל כי מקין ועונשין שלא מן הדין. שלא לעקור תורה, אל דין תורה, אלא כדי לעשות סייג לתורה. מכאן תוקפם של דיני עונשים של הכנסת, מהגבלות כנ"ל. עקרונית, יש למדינה סמכויות מדין מלוכה בענייני פלילים, אך יש לזה גבול. לעתים, משחרר פושע, אם אין הוכחות ברוכות להרשעתו. טוב, כאן הוא נכנס כבר לפירוט, סומכים על עד מדינה, לא סומכים על עד מדינה. זה הנושא הראשון שעליו רציתי לדבר, זה העניין של התקנות והפסיקה המשתנה. שאלות יש למישהו? אב? כן. למרות שזו שאלה לא כל כך רלוונטית, כי אנחנו לא יודעים מה יהיה בימי משיח, אבל עקרונית, כשיבוא משיח, אז בעצם כל התקנות יפקעו, ואנחנו נהיה רק על פי דין תורה, או שגם אז, באיזושהי קונסטלציה, אם כן יישארו, או משהו כזה? זה הכל תלוי ברמתו הרוחנית של עם ישראל. עקרונית, הרמב״ם אומר, אין בין העולם הזה לעולם בא, אלא שיעבוד מלכויות. דהיינו, הימים שיבוא, העיקר השינוי שהמשיח יבוא, ושעם ישראל יוכר בתפארתו, המוסדות שלנו יחזרו למקומם, הסנהדרין ובית המקדש, אבל הבחירה החופשית תישאר ביד העם, ביד הציבור. ואז ככל שניתן
לשחרר את התקנות ולסמוך על הציבור, כי רמתו הרוחנית גדלה, אז יבטלו תקנות. אבל ככל שיראו שיש עדיין תופעות של מרמה, של שוחד, של דברים כאלה, אז איפה שצריך, ישאירו את זה. לא יודע מה יהיה בתחום של ההטרדות המיניות ועוד, זה קשור ליצר. לא יודע אם נצליח להתגבר על זה. אז מה שנצטרך, נצטרך. לא מובטח לנו שום דבר. מה שהוא רצה לומר, במצב נורמלי, זאת אומרת שעם ישראל חי בשיא תפארתו, תופעות האלה לא אמורות לקרות. האם זה ישתנה מהר? אין לי מושג, לא יודע. כן, מישהו פה שאל, יש את ספר מדינה קהלכה של הרב ידור הכניס שעוסק ברחבה בשאלה הזאת. יפה. עכשיו, הייתי רוצה להביא גם הסתייגויות של רבותינו, מי מוסמך לתקן תקנה? מי מוסמך לבוא ולומר, המציאות השתנתה, ולכן אנחנו צריכים לתת מענה אחר, או לסמוך על דעה אחרת, גם אם לא בכובע של תקנה, אלא בכובע של שעת הדחק כדיעבד דמי. זאת אומרת, אנחנו נמצאים בשעת הדחק, וזה דיעבד, ולכן אני יכול לסמוך על דעות שבדרך כלל לא סומכים. שזה הרבה מצוי בנושא של תארת משפחה ועוד, אומרים היום הדור מושפע מהמתירנות, ועל כן צריך להקל כמה שיותר בתחום הזה. אז מי מוסמך לעשות את זה, את ההחלטות האלו? אז מצאתי פה כמה התייחסויות של פוסקים. אני יודע ביהודה היה פוסק מאוד חשוב. מישהו שאל אותו איזו שאלה חמורה, שאותו שואל גם שטח בפני הנודע ביהודה את הדעה שלו ואיך הוא התחיל. אז הוא אומר, באמת חרה לי עליו וביותר על השואלים. זאת אומרת, שאלו את אותו רב, הוא ענה להם, ואת כל זה הוא שלח לנודע ביהודה. כי דבר זה לגדולי הרבנים מגיע להשיב בדבר חמור. ולקצת פוסקים לשם דבר שבערבה. ומה לצעירי השנים? וזה זמן מועט שיצאו מבית רבם. ואם כי הם חריפים גדולים להכניס ראשם בזה, טוב להם לבלות בלימוד ש"ס ופוסקים. כי אחר מחילת כבודו עדיין לא פסלת לך ארבעה תורים, וטוב לך להיגע ביגיעה רבה לחזור על מה שלמדת. וגם ללמוד שלא למדת בש"ס, תורים ואחרונים, ועבור זה נמנעתי מלהשיב כלל. לא עניתי לך, לא התייחסתי לך, בגלל הביקורת שלי עליך. עד שבאו דבריך שנית ושלישית, אמרתי שלא יאמרו הרב כמה קשה, ובאתי להשיבך, ותאמין לי, כי לא עיינתי בדבריך כלל עד היום, קודם אור היום ראיתי דבריך. אז הוא תוקף אותו בצורה ברורה, לא כל תלמיד חכם שהוא חריף יכול לתת תשובות מחודשות בהלכה. צריך לשם כך לחזור ש"ס ופוסקים ולשלוט בהם, ואז יכול להתקדם הלאה. ומי שאינו יודע דרך התלמוד ואינו יודע כוונותיו, איך יכניס עצמו בדיני ישראל ולסמוך על היקש שלו בתלמוד? אנשים הרבה סומכים על הסברה שלהם. זה לא עובד כך. בלימוד ההלכה אתה חייב להתבסס. כמו שיעלה בדעתו ונקרות כפי האמת לדיינים אלו, זאת אומרת, אותם דיינים שדנו שם, אלא דיין את החצץ, זה שם לביטוי גנאי, ולקרות עליהם כי רבים חללים מפילה. אלו והדומים להם ראוי להם, אם קרית לא שנית, שנית לא שילשת, אם שילשת לא פירשו לך חכמים, כי אם היו מפרשים לך חכמים, לא היו טועים טעות כזו, ולא היו מפרשים בתלמוד דבר שאין כוונתו, אבל העצלות שהייתה בהם שלא שימשו גדולי הדור, חייבה להם זה, זה ציטוט מהמדרש, נראה לי על הדור של פילגש בגבעה, הצלות שהייתה בהם שלא שימשו גדולי הדור, חייבה להם זה. אולי אפילו גם קצת ישרים מביא את זה באיזה מקום. נביא עוד מקור אחד משות הריבש, אומר, עוד ראיתיך, אומר, כי בזמן הזה אין להתיר יותר, צריך כמה שיותר להתיר, בשביל עמי הארץ. כי כולם חכמים ונבונים ויודעים את התורה, ובקיעים בדקדוקי מצוות ומלאים מצוות כרימון. והנה אתה מברך אותם בקול גדול. גם היום יש הרבה רבנים שאומרים, בעידן שלנו, אין מה להסתיר, אין דבר כזה שאתה תגיד, שמע,
בדיעבד, בשעת הדחק, זה כך וכך, אבל לכתחילה צריך לאסור. היום זה לא קיים, כי כולם יש להם גישה למאגרי מידע ולהכל, אז אין פשר, אין משמעות לפסיקה הזאת. זה מה שגם הריב"ש בזמנו נשאל, לא נשאל, זאת אומרת, הוא בא ומתייחס לטענה הזאת, שכולם יודעים, אז אין מה עכשיו לתת את הדירוג הזה. אז הוא אומר לו, לא, בגמרא נאמר אחרת. אמרינן למסכת חולין, כי מורה להוא רב לתלמידי, רב שהיה מורה לתלמידים שלו, היה אומר, מורי כרבי מאיר. זה פנימה בבית המדרש, רבי מאיר מקל יותר. אחי דריש בפירקה, דריש כרבי יהודה משום עמי הארץ. זאת אומרת, את אותה הלכה היה משנה ומחמיר, שהוא היה דורש בפירקה לעיני הציבור כולו משום עמי הארץ. הוטמע על עצמך, סורה, איפה רב היה? בסורה. אתרד הרב, הרבה שם ישיבות, כמו שכתב רשי, לבני תורה, פנפו לבני תורה, ראה בעיניך מה שכתב הרמב"ן, וכו' וכו'. דרב דריש אחי בפירקה משום עמי הארץ, אפילו אורויה נמי איתלן לאורויה אשתא אחי דנפישי עמי הארצות. אז אתה רואה שחכמים שמרו על הפער הזה. יש דברים שמעיקר הדין הם מותרים, אבל אנחנו צריכים לאסור אותם. עיין ערך אופניים בשבת, או דברים שמותרים בגרמה ואסרנו, כי חוששים לצביון השבת, לרוח השבת, לרוח ההלכה, גם בצניעות יש דברים כאלה. כי אי אפשר ללכת רק עם הספר בלי המציאות. ביד חכמים גם להקל, אבל גם להחמיר. וזה מסור לשיקול דעתם, ולא לבוא ולומר, תשמע, אם עשיתי חשבון, אפשר להתיר את האגונה הזאת, אפשר להתיר את הדבר הזה? זה לא עובד ככה. יש דברים שזה בעיני אנשים זה נתפס כלהתיר את האסור, ולכן אוסרים. זה שיקול הלכתי. ואתה אבקש מאת כבודך לבעל תשים אשם נפשך להתיר דברים, הנה, זה גם בשולחן ערוך מופיע, להתיר הדברים המפורסמים באסור. ביורה דעה מופיע ההלכה הזאת. יש אומרים שאסור להתיר דברים המפורסמים באסור. ואם חכמת, חכמת לך. מתוך חוכמתך יראה לך להקל ויתיר לך להלכה, אל תורה לעשות מעשה. יהי לך אשר לך, ואין לזרים, כי נהיה לחכם כמוך, להרים מכשול מדרך, לא להכשיל העוברים. פן יהיו מחלוקות רבות עליך, ויקרו אחריך מלא כל חכמי הגלות פה אחד ושפה אחת, מהמונם תענה מכולם תחת. ולמה תחזיק מחלוקת אחרי שחבריך חולקים עליך ורבים אשר איתם, אתה לא שומע אותי מפי המרובים, כי אם משיקול דעתך. אז אלה הם דברי הריב"ש, שהוא מלמד אותנו, שיש שיקולים לפוסק. פוסק אחראי, מבין, ולוקח בחשבון לאן הדברים שלו יגיעו. איך יפרשנו אותם, מי ישתמש בהם, בפעמים שהוא נאלץ להעלים היתרים שנמצאים משעת הדחק. כן, הם נמצאים שם, ובאופן פרטני מישהו ישאל אותו, יכול להשתמש בהם. אבל זו שיטת ההלכה שלנו, שאתה לוקח בחשבון, אתה אחראי למה שאתה מוצא מפיך. ואתה לא רק עובד עם הספר. זה חלק מהאחריות של הפוסק. זהו, אלה הם הדברים ש... רצינו ללמוד יחד היום. יש לי מישהו עוד איזה הערה לפני שאנחנו נפרדים. אז שבת שלום חברים, ונפגש בזאת. רגע, באתי לשאול, שמעת אותי? סליחה? באתי לשאול, הרב שמע אותי? כן, בוודאי, כן. בנודע ביהודה לא כל כך הבנתי את ההתייחסות שלו, לגבי מי מוסמך לפסוק או להתיר או לתקן תקנות, זאת אומרת, בוא נוריד את זה יותר לימינו, יוצא מזה שזה רק הרב הראשי או רק גדול דור, או שיכול להיות גם רב שכונה או רב עיר שהוא מוכר כאדם ירא שמיים, וגם בקי וחריף, ועבר על ש"ס ופוסקים, ואפשר לומר עליו שהוא יודע מה רצון התורה, מה כוונת התורה בנושאים מסוימים, או שמתוך דבריו של הנודע ביהודה אנחנו מבינים ש... זה ניתן לאנשים לא רק שהם ברמה רוחנית מסוימת, אלא שהם גם נושאי תפקידים מסוימים כמו רב ראשי או משהו כזה, מתוך תפיסה מדינית מסוימת או משהו כזה.
תראה, זה באמת שאלה גדולה. יש עליה היום הרבה מחלוקות, סביב גם ספריו של הרב מלמד האחרונים, דיברנו על זה פעם. אני זוכר שכשהייתי בישיבת מרכז הרב, אז רבבום שפירא, אז הוא קרא להם רבלך, כתיאור גנאי, לרבנים שלוקחים לעצמם את היכולת לחדש חידושים הלכתיים, ואז הוא אמר שרק רב שאליו באים להתיר עגונות, מוסמך לפסוק פסקים כלל ישראלים. דהיינו, רב במקומו, הוא אמר הדעתה, יכול לתת כל מיני הדרכות והוראות ודברים מקומיים. אם כמובן, אם הוא ירא שמיים, אם יש לו את הידע ההלכתי, למד עצמך לומר איני יודע, זה כלל חשוב מאוד בהלכה. אתה מצוי בזה? אתה שקוע בזה? אתה מכיר גם את המציאות? זה שאלות חשובות מאוד. אבל אם באמת הרב הוא בר האחי, גם ירא שמיים גדול, גם בקי בהלכה, וגם מכיר את המציאות, אז הוא פוסק במקומו. אבל שאלות שעכשיו אתה בא אליהם, במובן שיוצא לכלל הציבור עם איזו הדרכה חדשה, פה זה באמת שמור לתלמידי חכמים שנושאים בתפקיד של מנהיגים, מנהיגים כלליים, לא רק מקומיים. זה ההבחנה שהוא הבחין. אשמח לדעת אם מותר להגיש תביעה קטנה ולקבל את הכסף שיפסק, שהצד השני בוודאות לא מוכן לדין. תסביר לי, אני לא כל כך מבין את ההקשר, אבל מה אתה מתכוון כאן, ישראל? זה לא בדיוק קשור, אבל אני שואל האם כאילו בימינו מותר... נדבר בכל בקשה. אני אומר שזה לא בדיוק קשור, אבל אני שואל האם אפשר להגיש תביעה קטנה, ממונית, כשהצד השני הוא בוודאות לא מוכן לדין תורה, ובעצם לסמוך על ה... כאילו... לקחת את הכסף אם זה ייפסק לטובתי או אם זה יש, מותר. יש בזה מחלוקת. יש אומרים שצריך תמיד יותר מבית הדין. קודם שבית הדין יפנה אליו ורק אז אם הוא יסרב, אז אפשר ללכת לבית משפט. יש דעה שכאשר הצד השני רואים עליו שהוא לא יבוא לדין תורה, אם הוא אדם חילוני או שהוא אמר, או שזה חברה שברור שלא תבוא לדין תורה, אז אפשר לפנות ישירות לבית משפט. כשיש יותר לפנות לבית משפט, אז באופן עקרוני, לא צריך לחשוש מגזל, מכיוון שאותו אדם קיבל על עצמו, צד השני, קיבל על עצמו את בית המשפט ופסיקותיו, אז ממילא, זה הדין שלו, לפי מה שהוא רצה. אם הוא היה בא לדין תורה, משהו אחר, סירב לבוא לדין תורה, אז הוא קיבל על עצמו פסיקת השופט. סיידר טוב, ברוכים תהיו, כל טוב. תודה רבה, לילה טוב. תודה רבה, לילה טוב. תודה רבה.